דחוף. אז רק אני אומר שאני את הסדר יום שלי כוועדת כנסת, אני קובע בהתאם למציאות הפוליטית הקיימת ובהתאם ליכולת שלי כרגע להתנהל, ולא בהתאם לגחמות של חברי כנסת ממפלגה שאחראית למה שקורה פה עכשיו, ושבמשך שנים לא טיפלה בזה. אז עכשיו אני מבקש, ואני מאמין לך, כי אנחנו נמצאים באותו מקום, שזה כואב לך ואת היית שם הלילה, אז כדי שזה... זה לא ויכוח. אתה מוכן לבוא לשם הלילה? אני לא אמרתי מה אני מוכן ומה אני לא מוכן. ומה קורה שם? אתם הורסים את המקום הזה. אתם הורסים אותו. אני שמעתי את הדברים שלך בקשב רב. זה לא ויכוח. עכשיו, אני אומר לך את העמדה שלי. אני לא שאלתי אותך שאלות, אז גם אני מבקש ממך כרגע לא לשאול אותי שאלות במסגרת הדיון. אני רק אומר את העמדה שלי ואני ממשיך הלאה. אני לא ארקוד לפי חליל של נציגי מפלגה שאחראית למצב הזה, ובמשך שנים לא תקנה אותו. ולא הכניסו אותי עכשיו לסד זמנים בהתאם לקמפיין פוליטי. זה הכל. וזה אנחנו מסיימים עכשיו את הדיון. אתם הורסים את המקום. חבר הכנסת פינדרוס, בבקשה. אתם משלימים את הפעולה של המחבלים. מספיק עם האמירות הפופוליסטיות האלה. המחבלים רצו לעקור את המקום הזה, והחיילים באים ועושים. זורים חול בעיני הציבור, ולא... איזה חול ואיזה ציבור. לא דואגים לפתרון הבעיה באמת. חבר הכנסת פינדרוס, בבקשה. תדאג לפתרון הבעיה באמת. תעצור עכשיו ותגיד להם לא להרוס את הישיבה. אני אפעל, ולא לפי החלים של נציגי מפלגה שאחראית לגירוש. סליחה, אני לא אחראית לגירוש. אתה תגיד לי שאני אחראית לגירוש. לא אמרתי לך את זה, אבל את תלית את דברייך במה ששלחו לי כמכתב. לא את שלחת אותו. אז אני אשלח לך. לא את שלחת אותו, לא. בסדר. לא, כי זה עכשיו קמפיין פוליטי, זה כבר הפך להיות קמפיין פוליטי. סליחה. אני, את יודעת או אומרת שזה כואב לי לא פחות ממך. אני הייתי שם בגירוש. אם זה כואב לך? אני הייתי שם בגירוש. גם אני להבדיל מחברי כנסת פה שעכשיו תופסים פרם. אז אם זה חשוב לך, ניר, אז תוודא שהחיילים לא הורסים. אני לא הייתי בצד השני. אני להבדיל מחברי כנסת היום מסמנים את הימים. תוודא שהישיבה מחומש נשארת במקום שלה. והיו במקומות אחרים בצד השני של הגירוש. אבל החיילים עכשיו הורסים. תוודא שהם לא הורסים יותר. חבר הכנסת, אז אני אומר לך. תוודא שהישיבה יכולה להמשיך אני פועל, אני פועל במישור, אני פועל במישור, ושם חבלים האמורים האלה, חבר הכנסת סטרוק, לא הסיבו את זמן, שמעתי אותך בכבוד, עכשיו תתני לי רגע אחד, אני את הפעולות שלי אני אעשה, ביכולות שלי ובמקומות שלי, לא לפי החליל, של נציג מפלגה שגמל לכל הדבר הזה, זה הכל, עכשיו חבר הכנסת פינדרוס בבקשה, אז תוודא שלא, חבר הכנסת, אני אמרתי לך, אני לא מרחיב, אני לא מרחיב, תוודא שלא, אני לא מרחיב, ובטח לא, תוודא שהמחבלים הרוגים, אדוני היושב ראש, אדוני היושב ראש, התאריך שהחוק הזה הוגש, הוא היה תאריך לפני הממשלה הזאת, לפני שהייתי חבר כנסת, אתה יודע כמה חוקים יש? היא הייתה בממשלה הקודמת, ואני הגשתי אותה גם מיד שנכנסתי לכנסת, עוד בכנסת ה-20, גם אני הגשתי אותו. לא עשיתי את זה כחבר קואליציה ולא כחבר אופוזיציה, ואני לא חושב שכל מה ש... הסיבה שאני לא מצביע ליכוד ואני מצביע ליהדות התורה, כי אני לא חושב שכל מה שהליכוד עושה בסדר. לא גמור, זה היה בתקופת ביניים, בתקופת דיונים. לא, גם לפני תקופת הביניים. שידעו שזה לא יכול להיות ישים, נו בואו. גם לפני תקופת הביניים, ואני חושב ש... וצריך לעשות את זה. וחובתנו המוסרית לעשות את זה, ולא מצדיק את כל מה שאתה הליכוד, בפרט שמי שהיום קורא לעצמו ראש ממשלה, צעק כל הזמן שהוא הולך להיות 10 מעלות ימינה, כי הוא חושב שהם לא מספיק ימניים, אז שיפסיק כל הזמן לתרץ אותו אחד, את מה עשו הליכוד, כי הוא אמר שהוא יהיה יותר ימני מהליכוד, בפרט בנושאים האלה. ניר, אתם משתכתם. שתיים, תודה אורית. שתיים, אני רוצה להתייחס, אני רוצה להתייחס להצעת החוק. אנחנו נשתמש בכלים שאנחנו יכולים להשתמש בהם, ולא בסדר יום שקובע נציג מהאופוזיציה של מפלגה שגמרה לכל המצב. יש לך דרך אחרת למנוע את פינוי הישיבה בחומש? בבקשה. אמרתי את הדבר מספיק ברור. בבקשה, אתם תיבחנו בזה. נפתלי בנט הבטיח שלא יהיו נסיגות. תראה שלא יהיו נסיגות. אתם תיבחנו בזה עם הישיבה בחומש. אתם תיבחנו ביכולת שלכם להמשיך להתקרב לקבוע את המדינה. שום דיבור שלכם. חברת הכנסת סטרוק, אני רוצה להתקדם. חברת הכנסת סטרוק, נתתי לך. על הידיים שלכם.